הוא ניפחו מגזר פיננסי, ככלכלה נגיד לכם, פיננסית זה חשוב, השמן לסחר, לפעולת הייצור, זה דבר חשוב, אבל כשמציפים אותו, ואנשים בונים תיאוריות, שגם באמת לא היה להם בסיס, כולל פרופסור לכלכלה שעובדים של מרי לינץ' או חברות אחרות שהסבירו לנו איך העולם יכול להגיע לניפוח אשראי כזה כשאמריקה לא מייצרת מספיק וזה סוסטיינבל. ברני מדוף היה יכול להגיד את זה, אבל כשפרופסורים לכלכלה מכובדים אמרו את זה, זה מאוד מאוד הפריע. לגופו של עניין, העסק הזה קרס כחברה שלא מייצרת מספיק וצורכת ללא גבול כמו שהייתה ארצות הברית, לא יכול לעשות את זה על פני זמן, נקודה. אנחנו היום בתקופה של חזרה בתשובה בעולם. אנחנו חייבים לחזור לכלכלה הבסיסית, לכלכלה ההוגנת, כלכלת הייצור והידע, כאשר המגזר הפיננסי יורד למקום הטבעי שלו, עם רגולציות פיננסיות, אבל מצד שני לשחרר בחרב אלכסנדר, ולתת לכלכלת הייצור והידע לפרוח, וחזרה למשטר שבו אנשים לא מקבלים רק את המשכורות לפי התשואה לגודל. כי בצורה הברורה ביותר אומר לכם, זה שאנשים מקבלים כמנכ"לים של חברות ענק את השכר הגבוה, זה לא בהכרח שהם יותר טובים. כשיש לך תשואה לגודל ענקית, כמעט אין לך שכר ועונש. וזה אחד מהקשיים הגדולים ביותר של המורל העזר של הכלכלה המודרנית, ואנחנו עוברים לתיקון מאוד קשה. עכשיו, לא נביא אני ולא בן אבי. לפני שנתיים אני הייתי אולי היחיד בארץ שהזהרתי מיתון כבד שיהיה. אני גם מאמין שהשנתיים הבאות, למרות שייתכן, אני חושב שבארצות הברית מנעו את השפל הגדול, את הגרייט דיפרשן, ארצות הברית לא תיכנס לשפל, אבל אין ספק שבכל צורה שלא תהי, לא תהיה צמיחה אדירה, אנחנו לתקופות של דשדוש מאוד מורכבות, ולכן יש לזה משמעות מאוד ברורה לישראל. ישראל השנתיים הבאות תהיה באבטלה עצמה. כל מי שאמר בעבר שיש מיתון עצום בעולם ולא יהיה מיתון בארץ, באמת טעה והטעה. ולכן המאבק מספר אחד שחייב להיות בכל מקום בעולם הוא מאבק באבטלה. מדוע מאבק באבטלה? כי כאשר בשנות ה-30 לא הקשיבו שזה הדבר המרכזי, התוצאה בין השאר הייתה קריסת משטרים ועליית הפשיזם. לא ארצות הברית ולא אירופה יכולות לעמוד במצב שיש בהן 4 שנים, אחת אחרי השנייה של אבטלה ומיתון. היפנים יכולים, כי היפנים יש להם דיסציפלינה, פערי השכר בין המנכ"לים לעובדים הם מצומצמים, לא המערב, לא ארצות הברית ולא אירופה, ולכן אני חושב שהמדיניות של ברק אובמה וחלק מהמנהיגים האירופאים של ההרחבה היא מתבקשת, למרות ההשלכות לגבי האינפלציה העתידית והבעיות, כדבר ראשון, בסדר לקסיקוגרפי, לעצור באבטלה. לגבי מדינת ישראל אני רוצה להוריד את הטווח הקצר כדי להגיע לקפיצת הדרך לגבי המדיניות הנוכחית המוניטרית והפיסקלית. ישראל, תודה לאל, מבינה היום שמבחינה פיסקלית היא חייבת להרחיב כדי להיאבק באבטלה. התקציב הזה הורחב ל-3%, הוא מתחיל להיאבק באבטלה, יש פה לדעתי תיקון אחד שהמלצתי לראש הממשלה, היות ואנחנו נכנסים לגירעון תקציבי מאוד גדול עקב ירידת הגבייה ממיסים, היה מאוד רצוי לבטל את המס ההכנסה האישי מ-46% ל-44%, את ההורדה שמשמעותה בין 3-4 מיליארד שקלים גבייה, המשמעויות שלה לצמיחה הן אפסיות, והיא תאפשר לפתור חלק מהבעיות האחרות במיוחד לקבוצות החלשות. וויתור זה כוח, גמישות זה עוצמה, התפיסה הניאו-ליברלית קרסה, צריך להסתכל על הדברים בגופו של עניין, ואני מקווה שעד קריאה שלישית, הדבר הזה אני ממליץ שישוב. אבל הטעות שהייתה פה שנים, כמו הטעות של הראש של קונצנזוס, וזה הסביר מכון ראות, שאנשים חושבים שעל ידי מדיניות מוניטרית ופיסקלית הם מגיעים לצמיחה בת קיימא. היה פעם אדם שהוביל בארצות הברית בשם פרופסור הרברשטיין, הוא היה הצ'רמן של הקאנסל אקונומיק אדוויזר בעבר, ואני זוכר לפני שנים הוא כבר נפטר, הוא אמר לי, אבישי, הדבר החשוב ביותר זה לא הסטביליזציה במקרו, זה הטרנספורמציה במיקרו. ארגנטינה, אני עבדתי בעבר בארגנטינה, הייתה תקופות שארגנטינה עשתה את הייצור כמו שעשו פה, זה נראה טוב מבחינת חום, מבחינת דברים,
אבל ארגנטינה לא נהפכה בשחיתות, לא עשה את הטרנספורמציה הפנימית, לא השקיעה כלפי העתיד, ולכן ארגנטינה, בוא ארגנטינה, מדינה שצפו לה בסוף המאה ה-19 להיות בין ארבע מדינות המובילות בעולם, מדשדשת, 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 כי מעולם לא עשתה את הקפיצת מדרגה, את הטרנספורמציה הפנימית. וכאן אני חוזר לארצנו הקטנטון. אם ניקח את הסקירה ההיסטורית לגבי התוצר הלאומי לנפש בישראל, ישראל בין 49 ל-74, 3, גדלה בממוצע ב5.5% תוצר לנפש. התחילה אפילו 10%, אנחנו גרמניה ויפן. זאת היא הצמיחה הגדולה של ישראל. לאחר מכן, מ-75 עד 74-85, צמחה ישראל ב1.2% לנפש. לא מרשים. מ-86 ועד הלום צומחת ישראל ב2% ממוצע לנפש. אומר לכם עוד פעם, לא מרשים. היה פה איזה בלינט שגם אז הוא לא היה בר קיימא. ולכן אם ישראל תעשה more of the same בצורה שהיא קיימת, אין שום סיכוי שישראל תעשה את קפיצת המדרגה שפה גידי ואחרים מדברים עליה, ועקב הבעיות שלה, אני אסיים עם הערה מדינית, היא יכולה, ועקב הסיכון אפילו של הגירה, שמצוינים, היא יכולה להתבדר לא לכיוון שצפה לו בן גוריון, אלא לכיוון הפוך ממנו. וזה אסור שאנחנו נרשה לזה. ולכן כשאני מסתכל על צמיחה בת קיימא ועם פריצת דרך, אני מחלק אותה לשני משתנים. הון אנושי והון מבני. תשתיות פיזיות חשובות. הון אנושי, ישראל כשלה במערכת החינוך שלה, והיא פוגעת אנושות במערכת ההשכלה הגבוהה. זהו מבחן. כשאני גדלתי, לא רחוק מפה, אני בגיל המדינה, ברמת יצחק, בתיכון בליך, היינו מספר אחד בעולם במתמטיקה. אנחנו רחוק מאוד מזה עכשיו. ולכן יש דברים שצריכים לעשות, אבל הייתי אומר פה ליושב ראש ההסתדרות שישב פה, נמצא החינוך היה פה, ראש הממשלה, אני מבין, לא נמצא פה, דבר אחד, מעבר לכל השינויים שידידי דוקטור שמשון שושני, בגיבוי של גדעון סער מוביל, הייתי ממליץ לשנות. על פני 7 שנים, בהסכם השכר הקיבוצי, להוציא את שכר המורים החוצה. כי הדרך היחידה שבה המורים מבליך שאני מבקר אותם ואומרים שלא ייתנו לאף אחד מהילדים שלהם להיות מורה יותר, ילכו להוראה, זה לשנות את השכר היחסי של המורים, כי השכר היחסי קובע, וזה אומר להוציא מההסכמים הקיבוציים, בהסכמה של ראש הממשלה, שר האוצר, את הדברים האלה.